אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מורכבת. אנחנו עוברים ימים לא פשוטים. דווקא במגפה הזאת. אני שמחה לדעת שאנחנו יודעים להפגין סולידריות אחד כלפי השני. כאחים. חייב להיות טוב בסוף. באמת, תצליחו לשמור על שפיות עד שיגמר הסרט הרע הזה. אני מאמין בלב שלם. שנצליח לעבור את התקופה המאתגרת הזאת. היינו 40 שנה במדבר וניצחנו את זה. ננצח את הקורונה. כמו גדולים. ותיהנו בינתיים מהקרבה למשפחה. להיות ביחד. ונחזור במירת. לעבודה תקינה ורגילה. ואני מאחל לנו שנמשיך כמשפחה אחת. לא לשכוח. ואם יש לכם בעיה עם השפיות ואתם מרגישים שטיפה בורח לכם, אנחנו פה בשבילכם לכל דבר. כל בקשה, כל טענה. למוקד של ההסתדרות הלאומית בכוכבית 8882. אני בשבילכם, למענכם תמיד. אני מאחלת לכולם פסח. שמח וכשר. חג שמח. ההסתדרות הלאומית זה משפחה.